לימוננה של שמולי גוברי, אנחנו מתחילים על הקו לכיוון התקדמות ברגל ימין, האחת, שתיים, צעד חילוף, כפיפה לפנים וחוזרים חזרה בחילוף. אנחנו עם פנים למרכז, יש לנו ימין, שמאל, שב, רקיעה בימין, אוקיי? בשב הידיים על המותניים וברקיעה הידיים יש מחייה. אנחנו יוצאים החוצה ברגל שמאל, האחת, שתיים, צ'ה צ'ה צ'ה, חילוף. בואו נעשה מההתחלה רק את החלק הזה, זה החלק א' של החלק הראשון. מתחילים, ואחת, שתיים, צ'ה צ'ה צ'ה, חוזרים וחזרה. האחת, שתיים, וופ, וופ, שתיים, צ'ה צ'ה צ'ה. חלק ב' של החלק הראשון, ברגל ימין על הקו אנחנו עושים חילוף, חילוף, ציר על ימין וצעד תימני, משקל לימין, חזרה בחילוף, משקל בשמאל, חזרה בחילוף. והכל מתחיל מההתחלה. אחת, שתיים, צ'ה צ'ה צ'ה, למרכז. אחת, שתיים, הופ, אחת, שתיים, צ'ה צ'ה צ'ה, על הקו, על הקו. וציר, ומשקל, ומשקל. יפה. חלק שני, אנחנו נכנסים למרכז בעקב ימין, יש לנו עקב דרוך, דרוך על שמאל, וימין הולכת אחורה במשקל, ועכשיו אנחנו קופצים מרגל לרגל. יש לנו ימין, שמאל, ימין, שמאל, לימין יש לנו בלנס, בקצב של חילוף, ולשמאל אותו דבר, ועכשיו על רגל ימין אנחנו עושים ציר ותימני, וחוזרים החוצה בדיוק אותו דבר. עקב דרוך, דרוך, אחורה וימין, שמאל, ימין, שמאל, בלנס ימין, בלנס שמאל, ציר ותימני. יפה. חלק שלישי של הריקוד. אנחנו על הקו ברגל ימין בחילופים. אחת, שתיים, שלוש. יש לנו פה סיכול, חילוף סיכול. אחת, שתיים, שלוש, ארבע. ועכשיו אנחנו עושים בארבעה צעדים. יש לנו משקל שתיים וחצי סיבוב שמאלה, ככה שאנחנו פונים כלפי חוץ. ושוב בארבעה צעדים עם פונים החוצה. אחת, שתיים, שלוש, ארבע. מבחינת הידיים, שימו לב, בחלק הזה של המשקל וחצי סיבוב, אנחנו בספירה השנייה עושים מחייה. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שבע, שמונה. כל החלק השלישי, אני חוזר עליו, הוא נראה ככה. אחת, שתיים, שלוש, אחת, שתיים, שלוש, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, אחת, מחייה, שלוש, ארבע, אחת, מחייה, שלוש, ארבע. יפה. אז חוזר פעמיים. סוף הריקוד, כמעט סוף הריקוד, חלק רביעי, אני עם פנים למרכז, פשוט מאוד. עקב דרוך דרוך ציר, אותו דבר החוצה, ועכשיו סיום הריקוד, יש לי קפיצה לימין מחייה, קפיצה לשמאל מחייה, בלנס ימין. קפיצה לשמאל מחייה, קפיצה לימין מחייה, בלנס לשמאל. בקצב רגיל זה נראה ככה, אחת ואחת ו... אחת ואחת ו... וכל הריקוד מתחיל מההתחלה. אחת, שתיים. יפה מאוד. סוף הריקוד, אנחנו מסיימים אותו בחלק של הכניסה למעגל, עקב דרוך דרוך אחורה, ואחת, שתיים, שלוש, ארבע, בלנס, בלנס, ציר יוצאים החוצה, עקב דרוך דרוך אחורה, ואחת, שתיים, שלוש, ארבע, שימו לב, בלנס, בלנס, ציר, אחת, שתיים, שלוש. Thank you.